חזק וברוך לגאון המקובל רבי בניהו שמואלי השם ישמרו וחייהו קדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב שותף בין ימים נמשיך חזקות הרבים בתורה שבכתב ובתורה שבעל פה אנחנו נמשיך בהלכות בורר שבוע הבא נתחיל הלכות חנוכה שבוע שעבר הסברנו שכל דין של בורר זה בשתי דברים מעורבים זה בזה. למשל, כמו אורז, אפונה וצימוקים, השפלה הוא. דברים מעורבים, הוא לא רוצה משהו מהם, את האפונה הוא לא רוצה, אסור לו להוציא את האפונה וישאיר מה שהוא רוצה, זה בורר פסולת מתוך אוכל. הוא צריך לעשות, מה שהוא רוצה ייקח, את האורז ייקח לצד, זה מה שהוא רוצה, והאפונה יישאר בצד. יש שאלה בפוסקים, מה הדין אדם אחרי הסעודה? הוא עושה כלים, האישה, דרך כלל אישה, בעל לומד תורה, כן? האישה עושה כלים, שוטפת את הכפות, המזלגות, הסכינים, שמים את זה בתוך כלי של הנטלה, פותחים את הברז של המים, כל הסבון הולך, לוקחים את הכלים, את המזלגות, במגירה, מקום לבד. הסכינים, מקום לבד. הכפות, מקום לבד. אבל הוא בורר, מחפש סוף המזלגות, שם אותם, איפה הסכנים, שם אותם. לכאורה זה נקרא בורר. מותר דבר כזה לעשות בשבת. השמש של בית הכנסת מסדר את הסידורים, את החומשים. הוא אוסף את כל הסידורים בחומשים, שם את החומשים כאן, הסידורים כאן, מנחה ועבית למטה, כל דבר הוא שם במקומו. עכשיו זה תערובת של ספרים, הוא בורר דבר מדבר. מצד שני, הוא לא צריך לא את זה ולא את זה. ואורז והאפונה שדיברנו, דוגמה אמרתי, כן, לאו דווקא, יש גענים, בוטנים, שקדים, תערובת. הוא לא רוצה גענים, לוקח מה שהוא רוצה. פה יש משהו שהוא לא רוצה ומשהו שהוא רוצה. לכן אתה אומר שאפילו מאוכל מאוכל יש דין של בורר. תוספות קודים בשבת ע"ד עמוד א', שמה שהוא לא רוצה זה נקרא פסולת, מה שהוא רוצה זה נקרא אוכל, למרות ששניהם אוכל. לפי הרמב״ם, באוכל מאוכל, אני יכול לברור בבוקר, אם אני בורר בבוקר, נסעודת בין הארבעים, רק אז חייב. אני בורר לכמה שעות, לא יהיה חייב. זה לפי הרמב״ם. הבית יוסף תמה, מה המקור של הרמב״ם? תוספות מפורש, שזה כמו פסולת מאוכל. ככה תפסו האחרונים להלכה. למרות שמרן בשולחן ערוך בסימן שניותת העתיק לשון הרמב״ם, ותפסו האחרונים להלכה שאוכל מאוכל יש בורר על פי הפירוש של התוספות. מה שאני רוצה זה נקרא אצלי אוכל, מה שאני לא רוצה נקרא פסולת, ולכן ניקח את מה שהוא רוצה. ואם עשה להפך, הוא נכנס בספק כיסור דאורייתא. לפי הרמב״ם אולי לא, אבל פוסקים אחרים, תוספות ועוד, משמע של כיסור דאורייתא. אחרי ככה יעשה. כאן, סכינים, מזלגות וכפות, אין פה דבר שהוא רוצה והוא לא רוצה. את הכל הוא רוצה. הוא מפריד את הסכינים שיהיה במגירה לבד, המזלגות שיהיה לבד, הוא לא רוצה לא את זה ולא את זה עכשיו. הכל הוא מכין לסעודה הבאה, גם הסידורים והחימושים. לא שהוא רוצה סידורים עכשיו, חומשים, הוא לא צריך עכשיו לא סידורים ולא חומשים. בסדר, זה בשביל הסדר. האם מותר דבר כזה לעשות או לא? קודם כל צריך להקדים, יש דין בורר לא רק באוכלים, למרות שמרן בשולחן ערוך, בכל סימן שי"ט, זה הסימן של דיני בורר, הוא הביא דוגמאות רק באוכלים. מרן לא דיבר על ספרים ולא על כלים, אבל התורה זהב מוכיח מהגמרא בשבת ע"ד עמוד ב', עין מן דעבית חביתה, חייב 11 חטאות, מן דעבית חלתה, חייב 7 חטאות. ורש"י במקום מפרש מהם החיובים, ואחד מהם, בשני הדוגמאות, מלאכת בורר. שם זה לא אוכלים. הוא לוקח את הצרורות הגדולות, מוציא אותן כדי שלא שיהיה חבית ישרה, משאיר את הקטנות. אז זה אבן, זה לא אוכל, וכן קנים, שעושה כוורת, מקנים. זה לא דבר של אוכל. מה תורה מהגמרא? שיש דין שבורר גם לא באוכלים. ככה מוכיח המנחת חינוך. כמו דברי התורה זהב. יש שחולקים על זה. אחת אלעזר, מימון קאץ'. שו"ת
פרי השדה, היה לפני בערך 120 שנה, בערך הוא היה. הם קודמים שלא, יש בורא רק באוכלים. תראה מהר"ן בשולחן ערוך, הביא רק אוכלים, לא דיבר על כלים, לא דיבר על ספרים, בגדים, ולכן הם קודמים שזה מותר. אבל כל האחרונים לא הסכימו איתם. תוספת שבת, שפיטת השבת, גאון רבי זלמן, חיי אדם, משנה ברורה, כף החיים, מניש חי, כל האחרונים הסכימו שיש דין בורר גם בכלים, כמו דברי התורה זהב. אז יש דין בורר גם בכלים. אז הרואה פה אצלנו, יש לנו בעיה שבורר, אני לוקח את המזלגות לבד, הסכינים לבד. יש בכלכלת שבת, ספר יפה, על תל מלאכות, תפארת ישראל, מה לפני 250 שנה בערך, האחרונים, אבל מהאחרונים החשובים. הוא כותב שבכלים יש בורר, כמו התורה זהב, אבל הוא מחמיר. אומר, אפילו אם הוא רוצה למשל את הכלי הזה, יש לו תערובת בתוך הנטלה, מזדגות, כפות, סכינים, והוא צריך את המזדג, והוא לוקח את מה שהוא צריך, משאיר את הסכינים, וגם כן עשו. כך הוא כותב. בא מרן ואבי עומר, מביא אותו, את הכלכלת שבת, הוא אומר, החמיר חומרה יתרה, נעל בפנינו דין בורא בכלים. אדם יש לו בגדים, מעובבים, רוצה לקחת מה שהוא רוצה, יהיה אסור. לפי ההלכה, זה גם היגיון. מה שאני רוצה, זה לא נקרא דרך המלאכה. דרך המלאכה בורא לאוצר, בורא את זה לאחר כך, או בורא פסולת מאוכל. זה דרך המלאכה. אמרתי לקחת מה שאני רוצה, אותה עכשיו ללבוש את הבגד הזה. זה נקרא בורר. אז הוא מחפש, הוציא את כל הבגדים מעליו, הנה למטה החוצה, שולף את החוצה ולבש אותה. מותר, זה לא נקרא בורר, כי הוא לוקח מה שהוא רוצה. הוא החמיר בזה, כקלת שבת. החמיר בזה, והוא טוען שאין איזה פתח להתיר, וכלים, זה יותר חמור מאשר אוכלים. באוכלים, יש לי אכילה לאלתר, אני חשבתי לפרש, מה חולקים? הרב הביא אותו וחלק עליו. מה בכלל הסברה שלו? מה הוא, לפני 250 שנה הוא היה, סתם יכתוב סברה. צריך תמיד להסביר את שני הצדדים. יש לחקור, ודיברנו על זה שורים הקודמים, מה היתר של לברור לאלתר אוכל מפסולת בידו? בגלל שזה לא נקרא מלאכה, או בגלל שזה דרך אכילה בכך? יכול להיות בגלל שזה לא נקרא מלאכה. לא נקרא מלאכה. אדם שבורר לאלתר, זה לא נקרא מלאכה. מה נקרא מלאכה? בורא לאחז מה? בורא לאוצר. לפי זה, גם בכלים יהיה ככה. אפשר לומר לא כך. היתר שלברור לאלתר בידו אוכל עם פסולת, דרך אכילה. אדם רגיל לאכול כך. מי לוקח פסולת ואוכל, שם בתוך הפה שלו ואוכל. ודאי, מפרידים את זה לפניכם. אדם רגיל לאכול. לכן זה מותר. אם זה היתר, אז היתר הוא רק באוכלים. מה שאין בכלים, איזה יתר זה? כנראה, כקלת שבת, תפארת ישראל, הוא הבין כך, שהיתר הוא בגלל דרך אכילה. זה מחלוקת למעשה בראשונים. הרשב"א בתשובה כותב מפורש, שכל היתר של בורר לאלתר זה בגלל דרך אכילה. הוא הבין כמו הרשב"א. רש"י ותוספות, שבת ענת עמוד א', הבינו, לאו דרך הבוררים, לאו דרך ברירה בכך. לפי זה, גם בכלים, גם בבגדים. כנראה שבזה חולקים ביניהם. פשט הסוגיה משמע לאו דרך ברירה בכך, לא דרך הבוררים. מי שימת התוספות, הם כתבו את שתי הדברים, גם דרך ברירה וגם דרך אכילה. ברוך אתה אדוני, אלוך העולם, שהכל נהיה במאור. לכן ההלכה, ההלכה כמו שמרן כתב ביבי עומר, הוא צודק, לא צריכים להציק את הרב, אבל הוא צודק, שיש דין ברירה גם בכלים, ואם זה לאלתר יהיה מותר. למה? לא דרך ברירה. זה עיקר הטעם. אדם לא רגיל לברור לאלתר, רגילים לברור לאחר זמן, לאוצר. איך רגילים לברור? כמו שאמרתי לכם, כך כותב מנחת חינוך. שקט. הוא מביא ראיה לזה בגמרא שבת בדף י"ב. הגמרא אומרת שאסור לאדם להבחין בין בגדיו לבגדי אשתו תלויים במטלה, והוא אסור ללבוש בגד של אישה, לא ילבש גבר שמלת אישה.
יש מעילים היום שעושים אותם גם לגברים וגם לנשים. אין בזה את האיסור, כי זה מיועד לשניהם. או מטריה, מטריה צבעונית, זה מיועד לנשים. והיו הרבה גברים מוכרים במטריה כזו. אין בזה לא ילבש, זה מותר. והדבר שמיועד לנשים, אסור. כמה פוסקים דיברו על מכנסיים לנשים. יש בזה לא ילבש, או אין בזה לא ילבש. הגאון, רבי עובדיה הדאיה, שהיה ראש המקובלים בתל, הוא כתב בהזכיר לעבדי, שאין בזה בעיה של לא ילבש. למה? היום עושים מכנסיים מיוחד לנשים. לא כמו הגברים, מכנסיים מיוחדות, אין בזה את האיסור. בא רב אבי עומר, חלק ו', והרב דחה אותו מצד אחר. הוא אמר, טוב, לא ילבש, אתה יכול להתווכח, אבל פריצות, ברור שזה פריצות. לכן ההלכה, זה ברור. ההלכה, יש נשים, צערנו הרב, שדתיות, אבל לא מודעות לחומר האיסור. צריך להסביר להן, זקנות. הנחו אותן לא בדרך נכונה. צריך להסביר להם שעל פי ההלכה אסור לאישה ללבוש מכנסיים. בגלל פריצות. לא בגלל לא ילבש. טוב, אז אדם צריך להכין מהבגד שלו לבגד של אשתו. נכון? מה, ייקח בגד של אשתו, ילך וזה לבית כנסת? יש לו נר דולק. נכבה החשמל. יש שם נר דולק. והוא רוצה להבחין בבגדי אישו, לבגדיו, לאור הנר. אומרת הגמרא, בשבת י"ב, זה אסור משום שם היתה. מה קורה פה? שוב בשקט. שוב בשקט. זה גזירה שם היתה. הוא רוצה לראות איזה בגד שלו, בגד של אשתו, גזירה שם היתה. לא להפריע, לא להוציא ולא להפריע, שום דבר, נו. בתורה דרבים. בתורה דרבים, מה המטרה שלנו? זה גזירת חכמים, אני אמשיך. זה גזירת חכמים שכתבו אותה בגמרא, בשבת, בדף י"ב. לא אנחנו גוזרים מעצמנו. היום יש לנו בדור שלנו אנשים שמתחכמים וגוזרים גזירות מדעתם. אוסרים. יש חכם אחד שאמר שאסור לקחת שעון, שאם לוחצים על כפתור, יש שם מחשב. רגיל, רואים את השעה. ואם לוחצו על כפתור, יש שם מחשב. ואנחנו גוזרים. שמה ילחץ על הכפתור ויראה את המחשב ויעשה חשבון בשבת. מה אנחנו תנאים, אנחנו מוראים, חכמי התלמוד? הם, חכמי התלמוד, הם מוסמכים לגזור גזרות, לא אנחנו. או יש עוד חכם אחד שכתב שלא כדאי להשתמש בשעון שבת. זה יש לחוש שמה אדם יכבה את החשמל והדליק. רבותיי, מעשים בכל יום, בכל העולם כולו, משתמשים בשעון שבת. מה, אין שעון שבת היום? יש שעון שבת, ומכבה את החשמל, מדליק את החשמל, כולם יודעים, הבית הזה דתי, גר בזה. נדלק פה חשמל, מישהו ידליק חשמל, זה אוטומט, שעון שבת, וכן אם נכבה. אומרים לא, זה גזירה שמה ידליק, שמה יכבה. אתה תנא, אתה אמורה, אתה גוזר גזרות מדעתך, אי אפשר. יש דפי הגעה, אדם מחבר ספר, קיבלתי השבוע חברת של הרב רבי בניהו, השם ישמרו, פרשת הולדות, קראתי בזה. אז הוא אדם מוציא חוברת, הוא רוצה לראות שלא יהיה טעיות דפוס, שיהיה נקי. בשבת הוא עבר על זה, ואם יש איזו טעות, עושה בציפורן בצד סימן. הוא לוקח איזה סיכת התו ושם בצד. מותר בשבת? אנחנו רואים מעשים בכל יום. אני זוכר את מרן לפני 50 שנה, שהיה מגיע את הדפים של רבי עומר, הוא היה עושה כך, עושה בצד, פס, ככה עושה. שיזכור, מוצא שבת, יש פה טעות דפוס. נו, זה מותר. יש אחד כתב בשם הרדב"ז, לפני 550 שנה, שאסור. גזר רע, שמא יתקן. שמא יקח עט ויתקן. זה לא גוזרים גזרות מדעתנו. הרדב"ז, יש פירוש אחר בהרדב"ז. הוא אומר שזה אסור מצד
מצוא חפצך ודבר דבר. כמו שכתוב, לא יעמוד אדם בצד שדה חברו ויראה מה צריכה למחר. הוא קונה דירה, יבוא לדירה שלו, איפה אני אפתח חלון מחר, איפה אני אגיד לשים את החשמל, אסור. זה אפילו אם הוא חושב, לא מדבר על זה, עצם הדבר שבא למקום הזה לחשוב מה צריך מחר לעשות, זה אסור. אז גם כאן, ברגע שהוא מגיע וחושב מה מחר צריך לתקן, זה אסור. זה הרדב"ז כותב. לא בגלל גזירה שמה יתקן וכדומה. עכשיו, זה גם כן עונים על זה. יש ספר, ישמח לבב. היה גאון, הרב אלבז, לפני כמה דורות, במרוקו, חכם חשוב. הוא כותב שמה, שאם הוא מתכוון גם ללמוד וגם לתקן למחר, מותר. אדם שכותב ספר, הוא עובר על הספר, הוא לא רק מתכוון שאם יש טעות דפוס, מחר יתקן בזה. הוא גם מתכוון ללמוד. יש לו עכשיו פה מהלך, הוא כתב את זה, בודק את המהלך. לא אולי דילג שורה, אולי משהו, גם לומד. לכן, שכוונתו גם ללמוד וגם להגיע, מותר. וזה מה שהייתי רואה מעשים אצל, בכל יום, אצל מרן זצ"ל. מרן היה לומד בדפי הגהה, אם זה היה בי עומר, אם זה היה שאר הספרים, בשבת היה לומד בהם. למה? לא גוזרים גזרו בדעתנו. אנחנו לא מוסמכים לגזור גזרו בדעתנו. מי שחלק על זה, הוא דימה את זה כמה תקנות של הגאונים. יש כמה תקנות, הנה הגאונים גזרו. יש הבדל בין תקנות לבין גזרות. הוא לא יבחין בהבדל הזה. בתקנות הנה חינמי, יש תקנות של הגאונים הנה חינמי, מתקנים דברים. בהלכות טהרת המשפחה אני לא רוצה לציין, כמה דברים של תקנות. ויש גזרות. בגזרות אנחנו לא גוזרים גזרות, מדעתנו. לבוא ונגזור שמה יתה. בגמרא גזרו שמה יתה. דנים בפוסקים נורות חשמל. אדם קורא לאור החשמל. לא שייך בזה שמה יתה. מה יתה בזה? מה תגיד שמה יכבה? לא גוזרו חכמים שמה יכבה. מה גזרו? אם האש יורדת והכוח של האש לא מהירה טוב, אז הוא מתה. כדי שיעיר טוב. אבל שמה יכבה? או שמה יוסיף מנורות? הוא ידיק מנורה אחת. יש שם עוד מנורה. אם ידיק שתי מנורות, יוכל לקרוא יותר טוב. לא גוזרו חכמים, שם ידיק מנורה חדשה. ושם יוסיף עצים לאש. לא גוזרו חכמים. מה גזרו? שמה יתה האור עצמו, אם הוא ממעם, הוא יתה את השמן, שיבוא לפתילה ויהיה אור יותר טוב. זה גוזרו חכמים. לכן אסור להבחין בין בגדי אשתו לבגדיו לאור הנר. זה גמרא מפורשת, שמה יתה. למה גמרא לא אסרה משום בורר? תגיד, זה אסור משום בורר. הוא לוקח את הבגד שלו, היה מאוד תערובת של בגדים, לא כל אחד לבד. זה לא נקרא בורר. יש ספר פה, ויש ספר פה, וספר פה. לקחתי אחד מהם, זה נקרא בורר? ודאי שלא. אבל זה היה מעורבב, הבגדים. והוא מחפש אחרי הבגד שלו. הגמרא אסרה רק מצד שם היתה, לאור הנר, שם היתה. משמע מדין בורר, אין בזה דין בורר. מה רואים מכאן? לא כמו כלכלת שבת. רואים שמה שהוא רוצה, זה לא נקרא בורר. זה לא נקרא דרך ברירה. כלכלת שבת הבין, רק את מה שאני רגיל לאכול, רק זה מותר לאלתר. בבגדים, בכלים, בספרים, אפילו לאלתר אסור. כך הוא פוסק. אבל זה מחילה מקודו, הבאתי ראיה טובה מהגמרא בשבת, זו ראיה מוכחת, שאם זה לאלתר, זה מותר. אם לא, כן, הגמרא אתה צריכה לאסור, מצד בורר. הגמרא אסור רק מצד של שם היתה. לכן, למסקנה, כלים, בגדים, ספרים, אם הוא עושה לאלתר, מותר. המזלגות האלו, אם עכשיו בורר אותם ושם את זה עכשיו בשולחן מיד בשביל לאכול, זה מותר. השאלה שלנו, מה יהיה הדין כשהוא עושה את זה בשביל הסעודה הבאה? בשביל לאחר זמן. הוא לוקח את המזלגות, שם במגירה, סעודה שנייה, סעודה שלישית, אז יוציא אותם. עכשיו, למעשה הוא לא בורר, אין פה אוכל ואין פה פסולת. הפרי מגדים מסתפק בזה. והוא אומר, אין מיני אוכל והם מיניו פסולת. אין פה אוכל ופסולת. שתיהם הוא לא רוצה עכשיו. או שתיהם הוא רוצה, זה לא משנה. הוא לא רוצה אחד בתוך השני. ואחרי הפרי מגדים, שם הדבר מצריך עיון. הביאור הלכה מביא אותו, והוא חולק עליו, הביאור הלכה. גם הגאון היעבץ, גם כן, מביא את הפרי מגדים, והוא חולק עליו. לדעתם, זה אסור. מרן בבי עומר, מביא את הספרה הזו, פרי מגדים. והביא אותם בתור צירוף סניפים. מצאנו תוספתא, מעניין, זה נס חנוכה, מרן לא הביא את התוספתא הזו. תוספתא מפורשת בפרק י"ז משבת, הלכה ו'. הרב לא הביא את זה, זה פלא.
חיפשתי בהגאות החדשות שהוציאו, אני אומרת, אולי שם הרב יציין את זה? לא. שם כתוב כך, תשמעו אותו. אומר התוספתא, התערבו לו פירות בפירות. בורר ואוכל, בורר מניח על השולחן. בדק אלו בפני עצמם, ואלו בפני עצמם, או שליקט מתוכם צרורות ועפר, אומר התוספתא, הרי זה חייב. מה פירוש המילים האלו? בדק אלו לעצמם, בפני עצמם, ואלו בפני עצמם. מה המילים האלו? יש לו תערובת של פירות. מנגו ופוחץ ואגסים וכל מיני פירות. הוא רוצה לשים בפני האורחים צלחת של הפרסקים, צלחת של תפוחץ, צלחת של אגסים. בדק אלו בפני עצמם ואלו בפני עצמם. לא שהוא רוצה את זה ואת זה הוא לא רוצה. אין כאן פסולת ואורחים. הוא רוצה את שניהם. או שמכין את זה לאחר כך לאורחים, זה לא משנה. אין כאן פסולת ואורחים. אומר התוספתא, בדק אלו בפני עצמם ואלו בפני עצמם, הרי זה חייב. מה שהפרי מגדים מסתפק, לכאורה נעלם בין הפרי מגדים, תוספתא, אני מדגיש לכאורה, נראה את ההמשך. היה עבץ, והביאור הלכה, זכו לכוון לסברה של התוספתא. גם הם לא הביאו את התוספתא, מעניין, הם גם לא הביאו אותו, אבל זכו לכוון. הפרי מגדים שעה בצעי חיון, מה הספק? מפורש, בתוספתא. כנראה, יש בעין יצחק, יש שני עין יצחק. אני הבאתי את הספר שלנו, עין יצחק, בזמנו לרב אלישיב. אז הוא הסתכל ושאל מה חלק א', מה חלק ב', אחר כך הוא פתאום אומר לי, רגע, יש כבר עין יצחק, של הגאון אבי יצחק אלחנן. מה קודם עשה עוד יצחק? אמרתי לו, הרב, יש שני עיניים. אז הוא צחק, יש שני עיניים. ועין יצחק אנחנו הבאנו, שם בסברה, שתוספתא שלא הובאה בתלמוד שלנו, לא תמיד זה להלכה למעשה. כך כותב רב עמרם גאון. הוא כותב שלפעמים זה הלכה, לפעמים זה לא הלכה. אם אתה משמע מהתלמוד שלנו לא ככה, לא תמיד זה להלכה. שם הבאנו עוד ריטב"א, פרק כמה במסכת מכות. הראש, פרק כמה במסכת חולין. שתי הראשונים האלה כותבים, שאם יש משמעות בשס שלנו נגד התוספתא, הלכה כמו השס, לא כמו התוספתא. תוספתא זה כנראה איזה תנאי, איזה מורה, שלא קבעו הלכה כמו אותו. זאת אומרת, תוספתא לא תמיד זה להלכה למעשה, התוספתא. חשבתי אולי גם פה, שזה מרן ובי עומר, לא הזכיר את התוספתא. מצד שני, אמרתי, בתלמוד שלנו, לא משמעות אחרת, לא כתוב שום דבר בתלמוד שלנו. יש איזה רמז בגמרא, זה דף אחד. דיני בורר זה דף אחד, גמרא שבת עין דלת. אין שום רמז. אם אני לא צריך לא את זה ולא את זה, בדק אלו בפני עצמם ואלו בפני עצמם. לא כתוב. אז תמתי בהתחלה, תמתי על רבי עומר. חיפשתי ומצאתי רמב"ן. רמב"ן כותב שהתוספתא מדברת שהיה אז כל הפירות על הרצפה, וכשהוא בודק על העפר, לא היה רצפות כמו היום, כל היה על העפר. וכשהוא בודק את אלו בפני עצמם ואלו בפני עצמם, הוא מנקה אותם מהעפר שעליהם. ואז לכן זה נקרא בורר. זה מפורש, זה רלבן. מי יכול לחלוק על ראשונים? כנראה הרב מרן, מה שמיים אתונו, סעתה דשמיה, ולפי הרמב"ן הזה אין שום ראיה, לא לפרי מגדים ולא למשנה ברורה, לא קשור לנושא שלנו. מה שמיים כיוונו את הרב. יש תמיד סעתה דשמיה לפוסק הדור. ספרתי כמה פעמים. הגאון החתם סופר, שום אותו שאלה בהלכה, היה חותך. מותר, אסור. הבן שלו, הכתב סופר, בא שאל אותו בדרך ארץ, אבא, אחר המחילה, איך אתה חותך? מותר, אסור. אולי זה טעות, אולי זה אסור, אולי איך אתה? אמר לו, הקדוש ברוך הוא, תשמעו אותו, הקדוש ברוך הוא שותל בכל דור ודור את המשיב של הדור. ואני מרגיש שאני המשיב של הדור. למה שואלים אותי? לא שואלים אותך או את פלוני. מה שמיים כיוונו, שאלו אותי, נותנים נסיעתה דשמיה. ומשיך ואמר לו, אני מעולם לא טעיתי בהלכה כשאמרתי לאנשים הלכה בדרך וכדומה. באתי אחר כך לבית, חיפשתי, אמרתי לו שזה מותר, מצאתי שזה מותר. שזה אסור, מצאתי מקורות שזה אסור. יש סייעתא דשמיא, גם למרן, יש את הסייעתא דשמיא הזו, שהוא זכה, הנה, תוספתא הזו. בהתחלה אני תמהתי, יש באמת ספר, אחד מבאר יעקב, הוציא ספר, והוא הביא את הספתא לפני 20 שנה. הביא את הספתא הזו, והוא תמע לבי עומר, נעלם ממנו, איך זה, כאילו חסולות, כאילו טעות. לפי מה שאמרתי עכשיו, זה מסדר יפה מאוד. הוא נעלם ממנו הרמב"ן, עכשיו הרמב"ן פירש את הספתא, וגמרנו. ועוד, זה לא בא בתלמוד שלנו, יש פה את הצירופים האלו.
יותר מזה, השיטה של הרב בבי עומר לצרף צירופים. בעניין הזה של כפות, מזלגות וסכינים, מרן צירף 5 סניפים נגד עין הרע. 5 סניפים צירף, כמו 5 ספקות צירף. כשאדם כותב פסק הלכה מספרה אחת לבן, כמו דרכם שהרבה מרבני אשכנזים, לא כולם, הרבה מהם, נפל הספרה הזו, נפל כל הבניין, וגמרנו, כל הפסק הזה נפל. כשאתה מצרף עוד סניף, ועוד סניף, ועוד ספק, ספק ספקה, אתה מצרף כמה סניפים, זה אחד נפל, שאל לך השני. כאן הרב צירף 5 סניפים. הסניף הזה, קצת אולי יש תוספתא, צריך לפפל בו. סניפים אחרים. יש תרומת הדשן, בסימן נון זין, זה אחד בראשונים, לפני כ-600 שנה. מעתיק אותו מרן לבית יוסף, בסימן שין יוטט. חתיכות של דגים, וכל אחד סוג אחר. יש דג פילה, כל מיני, אני לא מכיר בזה. יש כל מיני סוגי של דגים, כן? והם עובבים. והוא רוצה לקחת אחד מהם מה שהוא אוהב. הוא לא אוהב את זה, הוא אוהב פילה. הוא רוצה לקחת את זה. אבל זה מעובב. מה הדין בשבת? הוא מסתפק כמות הדשן. ויכול להיות באמת שכל אחד זה חתיכה לפני עצמה ניכרת, ואין בזה דין שבורר. לפני כן אמרתי לכם, יש פה ספר, פה ספר, פה ספר, אני לוקח אחד מהם, זה לא נקרא בורר. נכון? אז גם פה, יש פה דג, יש פה דג, יש פה עוד דג, זה לא נקרא בורר. אפשר לומר בדרך כזו, אבל הוא מסתפק. בבית יוסף, מעתיק אותו. המורדכי, אשכנזים אומרים מורדכי, זה טעות, מורדכי. מורדכי, הוא פסק, שזה אם זה כל אחד לפני עצמו, זה חודה כאב, וזה לא חודה כאב, ואין בזה בורר. תמות הדשן, הביא את המורדכי, והוא כותב, גם שהמורדכי כתב שזה מותר, זה ספק דאורייתא, אולי זה בורר, לכן יש להחמיר. ותוסף העתיק את תמות הדשן, העתיק אותו בשתיקה, זאת אומרת, הוא מסכים איתו, מסכים איתו, אבל עדיין זה בגדר ספק. גם פה אצלנו, כפות לבד, זה לא כמו אורז עם אפונה, עם צימוקים, או געינים ובוטנים ביחד, ממש תערובת, או סוגי פירות קטנים שמעובבים, ענבים, תאנים. כאן זה כל אחד איל יחודה כאה ואיל יחודה כאה. יש כאן ספק של הפרי מגדים. הוא מסתפק בדבר הזה. יש ספק, אתה פה אתה יכול להכאה, סליחה, לא פרי מגדים, מטה דשן, כן? יש פה ספק שלו. כמה שהוא מסתפק, זה לא דבר ברור, חזה מצטרופה לעוד ספקות. עוד ספקות, מים. יש רבנו ירוחם, גם אותו מעתיק הבית יוסף. הוא כותב, אם אני בורר מי אחרי הסעודה, לצורך סעודה אחרת, גמרתי לאכול ב-11 בבוקר, ועכשיו אני בורר, מכין את זה לסעודה שלישית, בשעה 4:30. ומותר לברור. זה נקרא עדיין לאלתר. זה חידוש רבנו ירוחם. מרן הבית יוסף לא מסכים איתו, אבל זה חזה להצטרופה. הנה, יש לך ספרת רבנו ירוחם. כיוצא בזה ספרת הרמב״ם לגבי אוכל מאוכל, שאוכל מאוכל דווקא משחרית לבין הערביים, רק אז יהיה חייב. ומרן העתיק אותו בשולחן ערוך לשון הרמב״ם בסעיף ג', מילה ממילה העתיק אותו. הנה עוד ספק, הרב צירף גם את הספק הזה. יש ספק נוסף שהרב צירף. הגאון רבי עקיבא איגר דן, מה הדין באדם שהוא זורה לא בגידולי קרקע? למשל, יש לנו ירושלמי בפרק זין מנחות שבת, פרק כלל גדול. אדם שעומד בגג למעלה, והוא עריק, עריק ברוח, והרוק, חוץ מן הכבוד, הרוק התפזר. כתוב בירושלמי, מי שיורק ברוח בשבת, חיה משום זורה. יש גורסים, חיה משום זורק. זה כאילו מרשות היחיד לרשות הרבים. אבל הגרסה הזו לא מובדת הפוסקים. מה שלפנינו כתוב, חיה משום זורה. הרמה בסימן שין יוטט, סוף הסימן, סעיף אחרון, מביא בשם המעריל, שבכתב בשם הירושלמי, את הדין הזה. אדם שיורק לרוח, חיה משום זורה. על פי זה כתב חכם אחד בדורנו, שאסור לקחת בבוק של בוסם, ולעשות באוויר שיהיה ריח טוב. או מה שעושים חוץ לכבוד בבית הכיסא, איך זה נקרא? מתאר אוויר, כן? שלוקח ולוחץ, שיהיה ריח טוב. ואסור, זה נקרא זורה, הביא לך את הרמה הזה. יש לנו כלל, בדרך כלל, אם הרן לא כתב, חתפילה, ספק דאורייתא, צריך לחוש לדברי הרמה. בא בקיוויגר וחולק על הרמה. ולדעתי הרמה חומרה בעלמא כתב כן.
התלמוד שלנו, הבבלי, חולק על ירושלמי. מה הראיה שלו? בגמרא, בדף, עין דלת, עמוד ב', למטה. הגמרא מקשה. היינו זורה, היינו בורר, והיינו מרקד. שלושה המלאכות האלו, זורה, בורר ומרקד, הם דומים. מה התפקיד של מרקד? להפריד את האוכל מהפסולת. מה התפקיד של הזורה? קודם כל לוקחים ברזל, מקים על השיבולים או על החיטים, עד ההקעה של הברזל, הפסולת נפרדת. לוקחים את כל החומר הזה, סורקים את זה באוויר, הפסולת הולכת בחוץ, והחיטים, השעורים, יורדים, זה כבד, יורדים למטה. גם המרקד וגם הבורר. שלושתם, תפקיד אחד יש להם. להפריד את האוכל מהפסולת. בקשה הגמרא, היינו זורר, היינו זורר, היינו בורר, היינו מרקד. בתל מלאכות, יש לנו למתת מלאכות. כתוב, זורר, בורר, מרקד. למה? תוריד שלוש, תעשה את זה אחד. יהיה רק 37, יהיה. למה 39? זה הגמרא מקשה. אמר אביי, כל מה שהיה מלאכה חשובה במשכן, מנינו את זה בתוך התל מלאכות. הר"ן מוסיף, כל מה שזה חייב להיות, לפי הסדר, ככה רגילים לעשות. זורם, בורם, מרקד, ככה עושים. לכן כל דבר ודבר נשאב עם מלאכה בפני עצמה. אז הגמרא אומרת שאפילו שהם דומים, אפילו הכי מונים אותם במשנה כמו שלושה מלאכות. מה הם דומים? הם דומים בכך שזה אוכל מפסולת. אדם שיורק חוץ מן הכבוד, יורק מהחלון, יורק מהגג, יורק, זה הכל פסולת. אין כאן אוכל מפסולת, ודאי. בבבלי שלנו משמע שכל דין זורה זה רק פסולת מאוכל, לכן הגמרא מדמה את זה לבורא ולמרקד. בירושלמי משמע לא ככה. בירושלמי כתוב, מי שירק לרוח היה משום זורה. אומר רבי ויגר, הירושלמי כנראה חשב שאדם ובהמה נחשבים מגדולי קרקע. הידוע בגמרא מסכת שבת בדף ע' עמוד ב', אין דישה אלא בגדולי קרקע. אין דין של דישה מדאורייתא, רק בגדולי קרקע. יש כיוצא בזה גם כן לגבי אין מעמר אלא בגדולי קרקע. פירות, ירקות שפזרו, רוצה לאסף אותם, לעמר אותם, זה אסור. גדולי קרקע, תחת מקום גידולם. מה הדין? אדם יש לו שרשרת עם החרוזת. פתאום השרשרת נקרעה בשבת וכל החרוזים כולם התפזרו. רוצה לאסוף אותם. מותר בשבת. זה לא גדולי קרקע. מה זה מחרוזת? או כסף או זהב או כל מיני ניילונים, פלסטיק. זה לא גדולי קרקע. או עץ. זה לא גדולי קרקע. לכן מותר לאסוף אותם. בתנאי שלא ישחיל את זה. בעץ, כי זה לא מקום גידולו. סברה אחרת. אבל אסור להשחיל אותם בחוט. רוצה לקחת כל הפנינים, לשים אותם בחזרה בתוך החוט, כדי שיהיה בחזרה שרשרת. זה מכה פטיש, זה מתקן מנה, זה אסור. אבל לאסוף אותם, אחר כך מוצא שבת, שעושים שרשרת בהם, זה מותר. אין אימור אלא בגדולי קרקע. מי שחולב בשבת את הפרה, לא משנה מה, כן? חולב בשבת, חיה משום מפרק. מוציא את החלב מהבהמה. מפרק זה תולדה דדש. קשו התוספות, לכאורה הרי אין דישה, אלא בגדולי קרקע. דבר שגודל בקרקע זה כמו חיטים, שעורים וכדומה. אבל שאין כן חלב, לא גדולי קרקע. ויש לומר, רואים התוספות, מאחר והבהמה, רוב מאכלה, זה דבר שגודל בקרקע, מה היא אוכלת? קרשנים. כל מיני דברים כאלה שגודל בקרקע, עשב. רוב מאכלה מזה היא חשובה כמו גדולי קרקע. ולכן אדם שחולב בשבת, זה חיה משום מפרק. זה התוספות. אותו דבר גם בן אדם. בן אדם, הוא אוכל אמנם גם בשר, אבל הבשר עצמו הוא גדולי קרקע, הבשר עצמו לפי זה. והוא אוכל ירקות, אוכל עגבניות, אוכל נפון, זיתים, אוכל גם גדולי קרקע. אז אדם ובהמה נחשבים כמו גדולי קרקע. אומר רבי עקיבא איגר, הרמ"א העתיק את הירושלמי בגלל שהוא סובר שאדם ובהמה נחשבים גדולי קרקע. ולפי התלמוד שלנו, שאין מה שכתוב אצלנו שדווקא להפריד אוכל מפסולת, אבל לא פסולת מפסולת, אדם שירק לרוח, אין בזה דין שזורה. הוא חולק על הרמה, וכווגר. אשכנזים זה מצוי. הגאון הווינה חולק לפעמים, וכווגר חולק לפעמים. את הספרדים זה פחות מצוי. אצלנו קיבלנו רואות מרן לשולחן ערוך, היא קבלה הרבה יותר חזקה, מאשר אשכנזים מוצאים ביד רמה.
אצלם רוצים בהדרמה, אבל מצאנו פעמים שהגאון הבין החולק וכבג החולק. אצל הספרדים יותר קיבלנו רות מרן. זה כנראה מדין מרא דאתרא. בתוסף היה כאן מרא דאתרא, אז מדין זה. בכל אופן, למרות שהרמ"א העתיק את הירושה מזה להלכה, רבי כבג החולק. סכינים, מזלגות וכפות. הם גדולי קרקע? הם לא גדולי קרקע. זה נמצא בתוך הקרקע. הברזל נמצא עמוק בתוך הקרקע, בתוך כדור הארץ. אבל זה לא גדולי קרקע. אז לפי רבי קיבגר, אין בזה דין שבורר. כי הרי זורר ובורר ומאמר, הגמרא אמרה זה דין אחד, לא מאמר. זורר מרקד, כן? זה דין אחד יש להם. פסולת מאוכל, אוכל מפסולת. פה הכל פסולת, פה הכל אוכל. המזלגות האלה, כפים, כפיות, כל אותו דבר. אז זה לפי רבי קיבגר, יהיה מותר לברור את הסכינים, את המזלגות. אפילו לא צריך אותם בכלל. רק מוצא שבת או מחורה צריך אותם. לפי רבי קיבגר, יהיה מותר לאחר זמן. אם זה לאלתר, לפי כן אמרנו שזה מותר, ככה הסברנו. החידוש הוא שגם לאחר זמן, לסעודה הבאה או למוצא שבת, גם כזה מותר. אין לאסור מצד הכנה. הכנה אסור בדבר שניכר שאני מכין מהיום לערב. למשל, צריכים לבוא לאורחים במוצא שבת, אני מוציא את כל השולחנות, שם את כל הספסלים, סדר אותם, שם את המפות, מה יש? יבוא בערב אצלי אורחים. זה נקרא מכין משבת לחול. לכן זה אסור. אם חל תשעה באב, למוצא שבת, אז שלא יקרה שכבר יבוא משיח צדקנו, לא, אבל אם בעבר שהיה ככה, הפוסקים הזהירו, שלא יוציא את כל השולחנות, כל הספסלים, בבית כנסת, בשבת. מה שהתירו, יתירו בין השמשות, זה מה שהתירו. לפני השקיעה זה אסור, למה זה מכין? הכנה, הגדרה היא דבר שזה ניכר לצורך שבת. אדם לוקח ספר, צריך לבחן ברבנות, יש מבחנים טובים. מבחנים בעיקר הם לגברים, לאנשים. עכשיו הבג"ץ, עשה מין איזו החלטה שצריך לבחון גם את האנשים, שיבחנו גם הם להיות רב עיר ולהיות דעניות, בוא נראה מה הם ידעו בחיים שלהם. בכל אופן, המבחנים, אדם לומד בשבת, נתכונן למבחן, נתכונן. תגיד, זה נקרא מכין משבת לחול. יש לו ביום ראשון מבחן, נתכונן למבחן. או בחור רוצה לבחן בישיבה גדולה, הוא עכשיו נמצא בישיבה גדולה, לא מצא חן בעיניו. תעזבו אותו, רבותיי, די. אני אוסר עליכם, אוסר עליכם להתערב, תשבו בשקט. שלחו אותו להפריע בשידור. טוב. מסקנה, רבותיי. מסקנת ההלכה, נו. מסקנת ההלכה, מותר לברור את הסכינים, את המזלגות ואת הכפות, לשים כל אחד ואחד נפרד בפני עצמו. מי שרוצה להחמיר, תבוא על הברכה. אבל מהדין תדעו שהדין הוא שמותר. מהי הדין אדם שעבר ובירר בשבת בטעות? למשל, היה לו גענים, בוטנים, שקדים, הוא לקח את כל מה שהוא לא רוצה, את הגענים, הוציא אותם מהצלחת, נשארו לו הבוטנים. מה היה הדין? מותר לאכול את האוכל הזה או אסור? רבותיי, רבותיי, זה חילול השם. לעזוב אותו, לעזוב אותו, להפסיק. שני הצדדים, להפסיק, להפסיק. זה מפריע לשיעור של מורנו ורבנו. בבקשה להפסיק. שנה שלמה הם הפרו לנו, לא את השידור לא הביאו. עכשיו באו להפריע, הכל ברמה. רשעים מרושעים. ובירר בשבת
באיסור. למשל, היה לו צלחת של געינים, בוטנים, שקדים, והוא בטעות, לא בקי בהלכה, הוציא את הגענים, מה שהוא לא רוצה, והשאיר מה שרוצה. מותר לאכול את האוכל הזה? היה מקרה, אחד ירא שמיים, הוציא את כל הגענים, מישהו אמר לו, מה עשית? זה בורר בשבת. מה בורר? זה אוכל וזה אוכל, מותר. ולא, אתה לא רוצה את זה. אם אתה לא רוצה את זה, זה נקרא הצלחה פסולת. מה אתה עושה? באמת? לקח את הגענים, שם את זה בחזרה, יאללה, עבב את זה בחזרה. השאלה הוא, תיקן את האיסור? הוא עבב את זה בחזרה. יש לו בחזרה תערובת. תיקן את האיסור או לא תיקן את האיסור? זה מחלוקת גדולה בפוסקים. יש קיית מלך רב, מביא אותו רב פעלים, חלק א' סימן י' ב', שיספק בדבר הזה. הוא נתן קצת להתיר, הרב פעלים הביא הוכחות, ראיות יפות, אחד אחרי שני, שהולכים אחרי שעת מעשה הברירה. בשעה שהוא בירר, הוא עשה מעשה איסור. הוא רוצה לשאת הגעינים מהבוטנים והשקדים. כמה שהוא בירר בשעה שהברירה היה איסור, מה יעזור? שהוא יחזיר בחזרה ושוב פעם יבב את זה. מה יעזור? זה כבר המלאכה נעשתה. יש שחולקים, יש כמינה שרוצים לתקן את הדברים האלו, שיחזיר את זה בחזרה, אולי למדעם הרזה, לא ענו מה עשה. הרוב הפוסקים סוברים שהוא לא מתקן. יש דבר דומה לזה, פעם דיברתי על זה פה, במלאכת זורע. אדם שעבר בשבת וזרעה. או שתל שתיל או זרע איזה גרעין. הוא זרע, מוצא שבת וחזר בתשובה. רוצה להוציא את הגעין. הוא מתקן את האיסור בזה? לא מתקן את האיסור בזה. זה תלוי. אם נגיד שוכרים אחרי המלאכת מחשבת, אחרי המחשבה שלו בעת שזרע, בשעה שהוא זרע הוא חשב באמת לזרוע. מה יעזור אחר כך שהוציא את זה? המלאכה נעשתה. מחלוקת בזה, הרשש והמנחת חינוך. ומעניין שהרבה אחרונים דיברו בנושא הזה, גם מרן, זכר צדיק לברכה, ולא הזכירו תשובת הרמב״ם, פלא. יש תשובת הרמב״ם בתשובות בכריכה הכחולה, בעמוד 148, כל אחד יסתכל יראה, כתוב מפורש שרק אם זה נשרש, יש כתב מלאכת זורע. אם זה לא נשרש, כמן דמנח בקדה דמי. כמו שהניח את הגעין בתוך איזה כאן, בתוך איזה חבית, מה זה נקרא זורע? זה יש תנאי, שמתי את הגעין, זה נקלט, זה נקרא זורע. לפי זה יוצא, אם אני מוציא מוצא שבת, אני מוציא את זה, אני מתקן את הזורע. טוב, זה בזורע. כאן אצלנו, מעשה הברירה נעשה עכשיו. הוא הוציא את הגענים מהבוטנים והשקדים, הוא עשה את מעשה הברירה. כיוון שעשה את מעשה הברירה, לא יעזור כלום, אם חזר בחזרה ויחזיר את הדברים האלו. לכן, מבחינה זו, זה לא יעזור. השאלה היא האם מותר לאכול את מה שהוא בירר, זה נקרא מעשה שבת. הרי למדנו בשיעורים הקודמים שלא רק מבשל בשבת אסור ליהנות מזה, גם אדם שעשה מלאכות אחרות כמו ידיק חשמל, כל מיני דברים כאלו, גם כן אסור בשבת, אסור ליהנות מזה. אז לכאורה גם בורר, אבל בורר יש משהו שונה. יש תוספות מסכת סוכה בדף כף ג' עמוד ב', תוספות כותבים, הם דנים אם אפשר לעשר בשבת על תנאי, שזה יחול למוצא שבת, ומתי הוא יוכל. האם אפשר? יש דבר דומה לזה בהפרשת חלה בחוץ לארץ. האם מותר או אסור? הם דנים בזה התוספות. הם כותבים שאם זה היה באמת מותר, אז לא היו עושים חכמים, שאתה מפורשת. מי שעבר ועשה מעשר בשבת בשוגג, אסור לאכול את זה. לא היו עושרים. כל שיש לך אפשרות לאכול בדרך של היתר, אז למה מוסרים את זה? מבשל בשבת, אני יכול לבשל בדרך של היתר? אין אפשרות. לא בתנוב, לא במיקרוגל, ולא קושקן, לא בגז. אין לי דרך. לכן, אדם שעבר ובישל בשבת, אסור לאכול את זה. אבל מעשר בשבת, אם היה מותר על ידי תנאי, אז למה אסור בדעבד מי שעבר במעשר? אלא ודאי אי אפשר לעשר על ידי תנאי. מה אתה רואה מהתוספות? מי שמעיין טוב, מה רואה מכאן? כל דבר שיש לי אפשרות להיתר, אני לא עושה בהנאה במעשה שבת. כאן אצלנו, בבורר. נכון, הוא בירר את מה שהוא לא רוצה. עשה דבר לא טוב עשה. אבל יש לו אפשרות לברור את מה שהוא רוצה. את הבוטנים שהוא רצה, השקדים שהוא רצה, יכל לברור את אלו. הוא טעה, בירר את הגע, אני בירר. כיוון שהיה לו אפשרות של היתר, לא כונסים אותו שלא לאכול מזה. הוא יעשה תשובה אחר כך, אם היה בתמידה שהיה מביא קובן חטאת, שוגג, אבל לא אוסרים את האוכל הזה. למה? כי מתי אוסרים? רק שאין לי ברירה אחרת. זה סברה יפה, שוצפות. מה הרמב״ם משמע
לכאורה לא כך. הרבה מדבר לגבי תפילת כלים בשבת. כתוב במשנה, והם המדליקים, והם מדבילים את הכלים, מדליקים את הנרות, מכירים את המשנה הזו. זה מדבר על זמנם, כשהיה טומאה וטהרה. צלחת שלא הטבילו אותה, ושם בתוכה האוכל, האוכל נטמא. אז אתה מטביל אותה עכשיו, זה מחסק מתקן. אתה מתקן את הצלחת. היום בימינו, תפילת כלים זה לא מטמא את האוכל, אין לנו אוכל חולין בטהרה. היום התפילת כלים זה לא פסל את האוכל. מרן, אני זוכר לפני 50 שנה, הוא התארח אצל מישהו מבני המשפחה שלו, שהוא לא היה דתי. אחר כך הוא חזר בתשובה. הוא לא היה דתי. הוא הביא לרב, אמר, אני יודע שאתה לא אוכל אצלי, אני לא דתי, אבל לפחות כוס מים. הלך, הביא כוס, הביא לרב כוס מים. אמר לרב, לא, גם בדרך לא יכול לשתות. למה? זה קשה, המים אלו, זה מה? הוא אמר, לא, זה הכוס, הכוס לא טבול. תביא לי כוס חד פעמי, אז לא היה חד פעמי. משנה לא חד פעמי. הוא אומר, זה כוס לא טבול, אני לא יכול לשתות. היום יש כוס חד פעמי. יעביר את המים מהכוס הזכוכית, יעביר את זה חד פעמי וישתה. המים לא נאסרים. לא רק מים, תה, קפה, כל מיני השקעות. שמת בכוס לא טבול, תעביר את זה לכוס אחר, ואז יהיה לך מותר. המשקה עצמו לא נאסר, המשקה עצמו. אלא מה? אסור להשתמש בכלי. לכן היום מותר להטביל כלים. ככה מפורש בשולחן ערוך, בסימן שין כף ג' מרן כותב שמותר, סתם ויש, מותר היום להטביל כלים בשבת, ויש אוסרים. מרן מסיים, וירא שמיים, יצא ידי חובת כולם, ויתן את הכלי לגוי במתנה, ויקח את זה בחזרה ממנו. כמובן בגלל שהוא מאמין בו. אם יבוא אחד שלא מאמין בו, אולי זה מחבל, הוא ייתן לו את זה, הוא ייקח את זה ויברח, ילך עם זה, כי מה יבחנו? ככה אנחנו עושים בכלי חשמל שמחוברים בחשמל. אם כן, אי אפשר להדביל את זה, ידבילו את זה, אחר כך זה יתקלקל, טוסט, כל מיני כאלה, זה יתקלקל. מה אנחנו עושים? אנחנו מכירים איזה גוי, דרוזי, מישהו שכה נאמן עלינו, קוראים לו, תשמע, זה לפי ההלכה, אם אני אסור להשתמש בזה, צריך להדביל את זה. אם אני אדביל את זה, אולי זה יתקלקל. שמעתי פעם שזה לא מתקלקל. שמים את זה בשמש, כמה זמן, וזה מתייבש, וזה חוזר בחזרה לתפקד. אני לא לוקח אחריות. אחר כך יתבעו אותי, יגידו אותם, אתה לא מתקלקל, מתקלקל לי. לכן אני לא יודע, אבל כל אופן הוא לא רוצה להדביל את זה, לא לוקח סיכון. אמר לו לגוי, תשמע, אני קשה לי להדביל את זה. אם אני אתן לך את זה מתנה, ואני אשתמש בזה, יהיה מותר לי. אז הגוי, אם הוא פיקח קצת, אז הוא מבין שזה לא מתנה גמורה, זה סוג של מתנה מנת להחזיק, כמו מכירת חמץ, כמו מכירת הקורת השביעית, כמו מכירת בחור בהמה, וכדומה. הגוי לוקח את זה, והוא אחר כך לוקח בחזרה ממנו, משתמש בזה. זה מותר בשבת. שואל המגן אברהם, מה עם קניין בשבת? הוא עושה קניין בשבת, נותן מתנה. מה עם קניין בשבת? ולצורך מצווה. צורך מצוות עונג שבת, יתירו חכמים. הרב דן, בחווה דעת, בכנסת אוהל מועד בתל אביב, לפני 45 שנה, שנת תשכ"ט, תשל"ד, היו נוהגים, היו עושים בר מצווה, לאחד מהמתפללים, כדי לחזק אותם, קונים לו ספר בהלכה שיהיה לו. נותן לו את זה מתנה בשבת. מי נותן לו את זה? מכבדים את הרב הראשי לתל אביב, שהוא ייתן. מרן היה אז הרב של תל אביב, קוראים לכבוד הרב, תן לו ספר מתנה. מה הרב יגיד לו? תיקח את זה, תזכה בזק מוצא שבת, וילד קטן, שבין אפילו לא דתיים כבר. מה ייתן להם? מותר. למה מותר? כי זה צורכי מצווה. אם זה היה משהו של חול, אולי זה היה אסור. כל מי שחוזר את זה של חול, הנה לכם זה היה אסור. אבל אם זה דבר של מצווה, ספר של קודש, ככה הם היו עושים. היו קונים ספר התודעה, כל מיני ספרים שמחזק ביראת שמיים. נותנים להם את זה, הרב עצמו היה נותן את זה בשבת, מתנה לחתן הבא מצווה. צורך מצווה מותר. גם פה אצלנו. אתה נותן את הכלי הזה לגוי כדי להימנע מהטבילה. אתה רוצה להחמיר, כמו יש אוסרים. אתה נותן את זה לכלי מתנה, אתה לוקח בחזרה, מותר בשבת. כי זה צורך מצווה. מרן הביא את ההלכה הזו בסתם ויש. בסתם מרן כותב, מותר להדביל כלים בשבת. ויש אוסרים, וסיים, ויש, ירא שמיים יצא ידי חובת כולם. טוב, אנחנו כולנו ירא שמיים. אנחנו רוצים לחוש לדעה השנייה. אבל אם אין לי ערבי, אין פה גוי. עכשיו באו לי אורחים, רוצה להביא להם את הצלחות היפות האלו. מה יעשה? מה דין מותר? הלכה כמו הסתם. כשמרן כותב ירא שמיים, זה חומרה. אחד אפשר. יש לפניך גוי, תן לו את זה, קח בחזרה. אחד אפשר. אבל אם אחד אי אפשר, אחד אי אפשר, אי אפשר. תעשה כפי עיקר הדין. אשכנזים מחמירים בזה. הם יכולים אולי בדרך של עורמה.
האדם הולך לטבול למקווה בשבת, מיניים קרים, מים חמים עלינו אסור, כן? הולך לטבול למקווה, והוא לוקח את הכוס כביכול כאילו לשתות מהמים. מכניס לתוך המקווה, מכניס את זה, והדביל אותו, היה כולו בתוך המים, היה כולו, והדביל אותו. בעור מים הכלים בזה, אנחנו לא עמומיים, לא צריכים עומה. לנו מותר לקחת את הכלי ישר ולהדביל אותו. למה? כי דעת מרן מותר, אחד אפשר גוי. הרמב"ם כותב, מה היה הדין בזמנם כשהיה אסור להדביל כלים בשבת? אדם עבר והדביל כלים בשוגג בשבת, מה הדין בזה? הוא אחרו עשה איסור, לפי מה שלמדנו, כל המלאכות כולם שווים, אז הוא עשה איסור. כותב הרמב״ם, קבע שזה איסור דרבנן, מי החזקים תקן, וזה היה שוגג, לכן מותר ליהנות מהכלי הזה. יכול לאכול, אפילו בזמנם, שהיה אסור להדביל כלים, עבר והדביל, מותר לאכול את האוכל הזה. מותר להשתמש בזה. למה הוא לא אמר, יכולתי בדרך של היתר, מה שאמרו התוספות, בסוכה כ"ג, יכולתי בדרך של היתר, אכלתי את זה לגוי, עברתי והדבקתי, עשיתי איסור, אז למה אני לא אוסר? הוא לא אמר הטעם הזה הרמב״ם, בגלל זה שוגג ומסוד הרבנן. לכאורה משמע שהרמב״ם חולק. תוספות בירובים עם א' גם משמע ככה. בכל אופן, הדבר הזה נטוי במחלוקת, הדבר הזה. שוב, צרף עוד איזה סניף. כמו שאמרתי לך לפני כן, השיטה של צירופים זה דבר חשוב. צירוף אחד, כמו שאמרתי עכשיו, אדם שעבר ובירר, לפי התוספות בסוכה, יהיה מותר. מחלוקת, בוא נעשה עוד צירוף. הדברים האלו. יש ריטב"א במסכת עירובין בדף מ"א עמוד ב', רשב"א מסכת שבת בדף ק"ל עמוד א', הריטב"א פעמיים גם מסכת עירובין בדף ס"ח עמוד א', שני קודים אותו יסוד. כל דבר שלא נעשה מעשה בגופו, לא נשתנה הגוף של הדבר, בזה אנחנו לא אוסרים בזה מעשה שבת. מבשל בשבת, תפוח אדמה לא היה מבושל, השעית לא היה מבושל, וכן הבשר. גוף הדבר השתנה, המבשל בשבת, אל תהנה בזה בשבת. מה שאין כן, אדם שהטביל כלים, גוף הדבר השתנה, אותו דבר. אדם שהוציא הוצאה ממקום למקום, חוץ לתחום או מקום למקום, גוף הדבר השתנה, לא השתנה גוף הדבר, לפי דבריהם יהיה מותר. הרמב״ם מדבר על הוצאה חוץ לתחום, והוא מחלק בין שוגג לבין מזיד. ויש מבוכה גדולה באחרונים, מה דעת הרמב״ם? למה? כי מרן בשולחן ערוך, בסימן ת' סעיף ט', הלכות עירובין, מרן מעתיק את הרמב״ם, שמחלק בין שוגג לבין מזיד. מה דעת הרמב״ם? מה דעת מרן? כמו הרשב"א? לא כמו הרשב"א. ערך השולחן, לגאון רבי יצחק טייב, היה מגדולי רבני תוניס, הוא כותב שדעת מרן להחמיר, כמו הרמב״ם. לא סבר על הרשב"א והריטב"א. כלומר, גם דבר שלא נעשה מעשה בגופו, גם כן זה אסור. הנאה מעשה שבת. מה שאין כן, זה הוא כותב את זה. הגאון רבי אליהו ישראל, היה לפניו, לפני 200 וכמה שנים, בדורו של החידה, הוא כותב שדעת מרן להקל. לכן מרן הקל, מזיד, הוא כנס במזיד. שמח על הרמב"א. בשוגג הוא שמח על הסברה הזו, שזה מותר. כמו הרשב"א והריטב"א. החיי אדם כותב בפשטות, כל שלא נעשה מעשה בגופו מותר. הביאור ההלכה בתחילת סימן שי"ט מעתיק להלכה את דברי החיי אדם הזה. במרן יש, כמו שאומרים לכם, מחלוקת. נו, מה אנחנו עושים? זה חזר אצל הרופא. יש לך ויכוח באחרונים. כל הנאה ממעשה שבת הוא דבר דרבנן. אומר הפרי מגדים, כל שהפוסקים חולקים ביניהם, אם הוא עשה איסור או לא עשה איסור, מותר ליהנות מהדבר הזה בשבת. ספק דרבנן לכולם. אני סיפרתי פעם, הייתי בשבת ברמת אביב. רמת אביב, לצערנו הרב, לא יודע, היום, לא יודע איך זה היום. אני מספר לפני 25 שנה. היינו הולכים כמעט כל שבת לעיר אחרת. זה נקרא שבת שכולה תורה. עשרות ערים, מקומות, כמעט כל הארץ חרשנו. כל שבת, עיר אחרת, בשבת שכולה תורה. הייתי מגיע למקומות שחינוניים, אבל לחזק אותם. התפללתי בכנסת ברמת אביב, לפני 25 שנה. אומר לי הרב שישב לידי, הוא היה דיין חשוב, דיין בכיר. עכשיו הוא בפנסיה, הוא היה אז דיין חשוב. אומר לי הרב, יש לי פה בקושי מניין שומרי שבת. הסתכלתי על הציבור, כן, ככה נראים. ציבור גדול, יותר מגדול מכאן, המקום הזה. מקום גדול, לצערנו הרב, רובם מחללי שבת. באמצע התפילה ניגש הגבאי
לדיין הזה, ולוחש לו באוזן, הרב, אני באתי מוקדם בשעה 6, וראיתי שהביא רכב, הביא את הטמפו, את הקולה, את הגוגל, הכל הביא ברכב בשבת. הכל כשר. הם לא יעזו לבוא בכנסת להביא לו כשר. הביאו כשר. טמפו זה כשר, קולה זה כשר. אבל הביאו את זה בשבת. הרב שואל אותם, הביאו את זה קרוב או רחוק? יכלו להביא גם בלי זה? אמרו לו, לא, זה רחוק. אמרו לו, זה רחוק, בן יהודה, זה רחוק. הוא יצא להסתפק. זה דיין. אני פניתי שהוא לא יודע כל הפוסקים האלו. לא יודע שולחן ארוך, לא יודע כל האחרונים. יש דיינים שבקיאים בורחיים, יורה דעה, חושב משפט, אבן העזר. וזה רוב הדיינים. תלמידי חכמים בכל מכל כל. ככה אדם צריך להיות. יש מיעוט, מיעוט של דיינים, שראשם ורובם ואבן עזר חושב משפט. זה לא הדרך. תלמדו ממרן. ממרן זכר צדיק לברכה. וכן מהרב אלישיב. היו דיינים. עשרות שנים היו דיינים. מרן שפט את ישראל קרוב ל-40 שנה. הרב כל נושא, באורח חיים, ביורה דעה, לא רק אבן עזר חושב משפט. זה אותו אחד, פעם דיברתי, אמרתי זה הלכה שאסור לצוק מים חמים בתוך חמים, בתוך תפשיש שמצטמק. למה זה אסור? אמרת, לא יודע, זה בית יוסף, זה מרן מפורש בסימן ראשון ג' לסעיף ד', מה, יש מרן כזה? יש מרן כזה? שמעתם? מרן לא ידע. והוא דיין, תראה איך אתה, אתה דיין. הראש שלהם רק באבן העזר, חושב משפט, לא ככה צריך להיות. צריך להיות כמו רוב ככל הדיינים, ברוך השם, רוב ככל הדיינים בקיאים בכל. בקיאים גם ברדיעה, גם באורח חיים, ככה צריך להיות. טוב, בכל אופן, הרב הזה קצת הסתבך, לא יודע מה להגיד להם. מותר, אסור, אני אמרתי, תשמע, לא תגיד להם שום דבר. רק מי שאתה מכיר אותו, שהוא שומר שבת, תקרא לו בצד, עדיף לך, נימנע, אל תאכל. אל תאכל, תאכל לבית. אבל לדפוק בשולחן, רבותיי, אסור לאכול מה שיביאו ברכב, אל תעשה את זה. קודם כל ישמעו לך, הם חילונים. דבר שני, יש פוסקים שמתירים. תראה כל אליהו מתיר, הוא לא ידע כל אליהו. ולא גם לא ידע כל הפוסקים שהרשב"א והריטב"א וחיי אדם, לא ידע. לפי הפוסקים האלו, כל שלא נעשה מעשה בגופו, אין בזה איסור הנאה מעשה שבת. אז זה מותר. למה לך לצחוק? זה שולחן ערוך החמישי. שומע שמאי? שולחן ערוך החמישי, שיקול דעת של החכם. מתי לצעוק, מתי להגיד אסור, מתי להגיד מותר. ואם מביאים חזיר, דופקים בשולחן, אפילו ספק חזיר, אוי ואבוי, אסור, ודאי. כאן, הפוסקים חולקים ביניהם. והאיסור מדרבנן, כותב פרי בגדים, שהפוסקים חולקים באיסור דרבנן, אנחנו הולכים, להקל, אנחנו הולכים. לכן, אמרת לו, תשתוק. אם אדם נמצא בקהילה, למשל ביזדים, יבוא כאן אחד חס ושלום מחלל שבת, והביא פה כיבוד בשבת, אז יעמוד הגבאי שמה וכרבותיי, לא לאכול את זה. למה? טוב להחמיר בדבר הזה. אבל תלוי איזה קהל זה. הקהל הזה שהייתי של אמות אביב, לא ישמעו. מצווה לומר דבר הנשמע, כך מצווה שלא לומר דבר שלא נשמע. שמה להגיד להם את זה. לכן, עיקר הדין זה מותר. וטוב להחמיר בנושא הזה. עכשיו, בדין בורר, לפי מה שאמרתי עכשיו, לא נעשה מעשה בגופו. הגענים לבד והבוטנים לבד, הגענים השתנו, הבוטנים השתנו, לא נעשה מעשה בגופו. בצירוף הסברה של התוספות שיחלתי בדרך של יתר, לכן ההלכה למעשה מותר. מי שעבר ובירר בשבת מותר. עכשיו אני אגיד לכם דבר שבזה אני מסיים, הליכות עולם חלק דלת. אני באתי פעם לבית של מרן, היה דפי הגעה על השולחן. אני מסתכל, זה לא היה בשבת. אני מסתכל, הרב כותב, מי שעבר ובירר בשבת, אסור לאכול את זה, יש להחמיר לאכול את זה. באתי למרן, אבא, אתה חולק על מלכות יוסף? שם כתוב שמותר. מה כך כתבת? תראה לי מה כתבת. הלכתי, ספרייה, הבאתי לו. קרא את הכל, הוא קרא לו, שטיפלו בהדפסת הספרים, לא משנה מי זה, קרא לו, תשמע לו. מה שאומר, בא אחיך ביומה, ככה תשמע לו, שיתקן את זה. הספר יצא לאור, הספר יצא לארץ, אני אומר, נשארה ההלכה הזו. למה? יש פה ספק ספקה, זה דבר שזה מדי רבנן. למה לאסור? תכתוב, טוב, תכתוב, מחמיר תבוא על הברכה, בסדר. מי שיכול להחמיר, החמיר. אבל מעיקר הדין זה מותר, וזה ההלכה. הרב הסכים איתי, אמר מפורש, תתקנו את זה. לא תקנו את זה, נשאר כמו שהוא בהלכה שמה. מי שיש לו בית הספר הזה, נשים בצד, יש לנו תורה שבעל פה שזה מותר. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. הם באו לכאן בכוונה להפריע לנו בשיעור, הם באו לצעוק בין את השיעור.